כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו, כבוד הגבאים היקרים, הצופים, המאזינים, קהל קדוש ונכבד. אנחנו נקרא שבת פרשת כי תבוא, וחז"ל אומרים שתקנו לקרוא פרשת כי תבוא בשבת לפני שבת האחרונה של השנה. למה? בכדי שתכלה שנה וקללותיה ותחל שנה וברכותיה. שאלו מפרשים, אדרבה, היינו צריכים לקרוא פרשת כי תבוא בשבת האחרונה של השנה, ובאמת תכלה שנה וקללותיה. אז אמרו המפרשים, לא רצו להצמיד את את הקללות שבכי תבוא לפני השבת האחרונה. ומיד אחרי פרשת כי תבוא, את באה הפרשה, היום, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, וכמו שכתוב בזוהר הקדוש, כל מקום שכתוב ויהי היום, זה יום ראש השנה, היום הידוע. גם אתם ניצבים היום כולכם, היום הידוע, כולכם, בלי יוצא מן הכלל. מחוטב עציך עד שואב ממך, מהמלך הגדול מעד שואב היהודי וגוי, כל אומות העולם גם כן נידונים ביום ראש השנה. בפרשה, בקטע הראשון של הפרשה, בעניין הביקורים, כתוב כך, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. אז אתה זה בסדר, ביתך זה בסדר. לוי מן דחר שמה? אומר רש"י שגם הלוויים, אם בערים שלהם נטעו עצים, אז הם גם כן מביאים ביקורים. לא פטורים מדבר הזה. והגר אשר בקרבך, כאן באה המחלוקת. רש"י אומר, והגר אשר בקרבך גם כן מביא ביקורים, אבל מביא ואינו קורא. למה? שאינו יכול לומר שנתת לאבותינו. אומר הרמב״ם בתשובותיו, תשובה כתב לי לאברהם הגר, גם בתפילה אומר לו הרמב״ם, אתה יכול להגיד אלוקינו ואלוקי אבותינו. וגם בהבאת ביקורים, הגר, אם קנה קרקע בארץ ישראל, מביא ביקורים וקורא ואומר, נתת לאבותינו. למה? שאברהם הוא ראש האבות של כל הגרים כולם. אומר הרוחאים הקדוש, הוא מעריך בדבר הזה, ואומר שכל הפרשה של הביקורים, הפשט בביקורים. אבל יש לזה גם רמז, שאדם יעשה חשבון לנפש לעצמו, כי תבוא אל הארץ. הרמב״ם כותב, כשאנחנו אומרים כל ישראל יש מחלק לעולם הבא שנאמר, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ, אומר הרמב״ם, כתוב כל ישראל יש מחלק לעולם הבא. הפסוק מאמר שנאמר, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ. אומר הרמב״ם, פירוש ארץ, פירוש הארץ, זה ארץ בשמיים, ארץ האמיתית בשמיים. אז גם אומר הרב אור החיים, גם כן כאן נרמז כל הדברים האלה כולם. הוא מסכם ואומר כך, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. הפשט הוא כך, אם אדם יחשוב תמיד שחסר לו, תמיד לא ישמח. אם אדם, מה שיש לו, יאמר לו, יאמר זה כל הטוב, אז שמחת בכל הטוב. תמיד אדם ישמח כל החיים שלו. מבחינת איזה הוא עשיר, אז שמח בחלקו. אומר הרוחאים, ושמחת בכל הטוב, אין טוב אלא תורה. ואומר כלשונו, שאם היו בני אדם מרגישים במתיקות וערבות טוב התורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה ולא יחשב בעיניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה. כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. אומר אור החיים, אם תשמח בתורה, אז אדם ירגיש את המתיקות בלימוד התורה, זה כל הטוב.
השמחה האמיתית זה רק בלימוד תורה, רק בקיום תורה ומצוות. שבוע שעבר אנחנו דיברנו על מחאת כפיים ועל לספוק כפיים. דיברנו על עשו חילול השם במחאת כפיים, ואחר כך שמעתי גם כן שלא רק מחאו כפיים, גם שמחו וצהלו ואמרו הנה ניצחנו, אוי ובואו לאותו ניצחון. אסור לעשות חשבון, אנחנו לא יודעים מחשבונו של הקדוש ברוך הוא. אבל הגמרא אומרת, המשנה במסכת ברכות אומרת, אם אדם רואה מקום שנעשו ניסים לישראל, אז מברך את הברכות. אז הגמרא אומרת שאם אדם על הרוחות, על הברקים, אומר ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם, על הזיקים ועל הזוועות, אז בגמרא כתוב יכול לברך מה שרוצה, או לברך ברוך עושה מעשה בראשית, או יברך ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם. אומרת הגמרא, ועל הזוועות, מהי זוועות? מה זה זוועות? רוחות יודעים, ברק יודעים, רעם יודעים, כוכבים יודעים, אבל זוועות, מה זה זוועות? אומרת הגמרא, אמר רב קטינה גוהה. אומר רש"י, אמר רב קטינה גוהה, בלשונם קוראים רעידת האדמה, רעידת הארץ גוהה. אז שימו לב, יש רעידת האדמה, תכף נראה מה צריכים לעשות ברעידת האדמה, אז אומרים לאדם, חכה חכה, הבית ייפול, לא מעניין אותך, תעמוד, תגיד ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עשה מעשה בראשית, או כוחו וגבורתו מלא עולם, זה תעשה. אני כבר הזכרתי כמה פעמים, היה גאון גדול בארם צבא, היה שמו רבי אברהם אנטבי עליו השלום. יש לו ספר, יש לו הרבה ספרים, יש לו ספר, קוראים את הספר הזה יושב אוהלים. למה? הייתה רעידת האדמה בחוץ לארץ בארם צבא, וכולם ברחו לאוהלים, והוא שם ישב וכתב את הספר בלי גמרות, בלי שום דבר, וכתב והקשה ותרד ועשה דרשות, כתב את זה אברהם יושב אוהלים, יושב אוהלים, באוהל עשה את זה. ועכשיו כתפיסו את זה, אז ראו שכל המקורות שלו שכתב בעל פה הכל מדויק. איפה יש לאדם ראש זמן ללכת באוהלים ויש זוועה על האדמה? ותמיד אם יש רעידת אדמה, אחרי זמן עוד הפעם יש רעידה, אז יושב וכותב את הספרים, או לברך ברוך אתה השם. אז הגמרא אומרת זה רעידת אדמה. אומרת הגמרא, ממה נעשה רעידת אדמה? אז כתוב בספר הברית, אנחנו עוד מעט נגיע לספר הברית, בספר הברית הרב בעל בן איש חי הרבה מעתיק ממנו. אז אומר, אז גמרא אומרת, בשעה שהקדוש ברוך הוא זוכר את בניו ששרויים בצער בין אומות העולם, מוריד שתי דמעות לים הגדול וקולו נשמע מסוף העולם ועד סופו, וזה הרעש. רב קטינה דידי אמר שסופק כפיו הקדוש ברוך הוא, שנאמר סופק כפיו, וגם אני אכה כפי אל כפי ואנחותי חמתי. אומר הבעל ערוך, הכוונה סופק כפיו, אומר למלאך תספוק כפיך, ומזה נעשה הרעש. רבי נתן אומר, אנחה מתענח על הצרות של עם ישראל שאומות העולם עושים להם. רבי יעקב אומר, ובחבר יעקב אומר, דוחק את רגליו שנאמר תחת כסא הכבוד, נאמר כה אמר השם, השמיים כסאי והארץ אדום רגלי. מזה נעשה כל הרעש בעולם, ורעש עד היום אי אפשר בעולם לדעת מתי יהיה הרעש ואיכן יהיה הרעש. זה לא כמו ליקוי הלבנה וליקוי החמה שיש חשבונות. אומר הרב ספר הברית, רעש בלשון אשכנז ככה, בלשון הקודש זהו זוועה.
על הזוועות. ושנו חכמים לשאול המשנה על הזיקים ועל הזוועות, והוא מלשון לא קם ולא זע, ועניינו רעידת אדמה, והוא אינו בכל כדור הארץ. רעידת אדמה זה לא בכל העולם, אלא במקום מסוים, אלא במקצתה. האוויר העצור בבטן האדמה מתחמם מן האש אשר הוא בארץ, אשר הוא בארץ מתחת, והאש מתפשט ומתרחב, ומזה נעשה רעידת אדמה. זה מה שאומרים, הרגעש. והרב מעריך שחלקי האוויר המתפשטים יבקשו להם עד מקום רחבת ידיים, ביצר להם המקום, ורוצים לצאת מן המאסר, ועל כן הם בוקעים את האדמה, וגורמים לאדמה רעידה, ויש תנועה קלה, ויש תנועה גדולה, לפעמים יימצא גם באוויר וגם בים. הוא מעריך להסביר את רעידת האדמה מבחינה טבעית. אחר כך אומר, שהכל לפי רעת האדם היושב עליה, עם רב ומעט. ובפרט מה שהגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא רואה את מה שעושים לעם ישראל, אומות העולם, רוצים שיחזירו להם את המחבלים שרצחו יהודים, רוצים שיתנו חלק מארץ ישראל, או חס וחלילה, הקדוש ברוך הוא רואה איך סופקים כפיים, איך ששמחים בחילול שבת. ואמרו חז"ל, בשעה שהקדוש ברוך הוא מרעיש עולמו, בא אליהו הנביא ואומר לו, ריבונו של עולם, תזכור חסדי אבות ותרחם על עם ישראל. ועוד אמרו, שאלו את רבי עקיבא, מאיכן הרעש נעשה? אמר להם, כשעה שהקדוש ברוך הוא רואה בית המקדש חרב, הוא מקנה, ומיד שמיים וארץ הם רועשים, שנאמר, השם מציון ישאג ורעשו שמיים וארץ. וכתוב גם בזוהר, דכל זמנה, בזוהר שמות, רק שערעה כדכם ממונה דעבד עמהון בעם ישראל ביש. כשיש איזה אחד עושה לעם ישראל צרות, עד בא הקדוש ברוך הוא מביא רעש בעולם. לא משנה איפה, אבל בכך יזכו כולם. ועל כן משכיל בעת ההיא ידרוש את השם, ופניו יש אחר שלא תבונה עליהם צרות, כי הקדוש ברוך הוא מושל בכל. אבל הקדוש ברוך הוא מחסה לעמו ישראל ולמעוז לבית ישראל. ועל כן צריכים בימים האלה תשובה, תפילה וצדקה. אבל הרשעים אומרים, במקרה קרה מקרה. אבל כל אדם מישראל צריך להגיד, לא מקרה אלא ברוך השם השם אלוקי מלך העולם שכוחו וגבורתו מלא עולם, כמו שנפסקה הלכה בשולחן ערוך ריש כ"ו זין. והנה חכמי הטבע חתרו למצוא שכל ברעש וסיבותיו. אמנם החקירה שלהם ורפואתם והצלתו נלאו למצוא הפתח, לא יודעים מתי ואיך. אחי ורעי, אמרתי להודיע לכם שלוש תרופות, ומעט שלושה רפואות לרעש ועצות טובות. אחת טבעית, שנית סיגולית, שלישית אלקית. הטבעית, לברוח. יש רעש, תברח. זה סגולה טבעית. אבל אני מעט לכם תברח. השני, סגולית. יאמר אדם ג' פעמים, וינועו אמות הספים מכל הקורא והבית מלא עשן. יאמר את הפסוק הזה ישר והפוך. והאלהית הבדוקה, החלק השלישי זה בדוק יותר, בדוקה שבלכולם, נאמנה שבכולם, לדרוש את השם ולשחל לפניו בתשובה וצדקה ושב ורפלו. כי אלוהים לנו מחסה ועוז, ועזרה בצרות נמצא מאוד. עקל לא נראה בהמיר ארץ ומות הרים, לא נפחד.
השם צבאות עמנו מסגב לנו לקי עקב סלע. הוא אומר, ואני מייעץ לכם, תעשו שלושם ביחד. שלוש הסגולות שאמרתי. ואם אדם יעשה שלוש אלה, טוב מזה ומזה. ואחר הרעש המדובר בפרק זה, הודיע לבני האדם גבורתיו של יוצר הרים ובורא רוח, הפרק הבא יענה הדעת של הרעש כולו. זאת אומרת, סיכומו של דבר, אנחנו צריכים לחזור בתשובה. העולם כולו צריך לחזור בתשובה שלא יעשה צרות לעם ישראל. ואם לא יחזור בתשובה, מי יודע מה שהשם יעשה עוד להם. והספיקת כפיים, מי יודע אם זה לעומת זה. אבל אמר הרב, שאנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, השם לנו מחסה בעוז. היה פעם בצפת רעש, ובירושלים היה רעש, ונפלו בתים. ברחו היהודים, גמר, רוצים לשאול לחוץ לארץ. אז בעמדו רבנים והתפללו בשנת לא תקפץ, לא תקום פעמיים צרר שתבות, והתפללו שלא יהיה רעש, לא בצפת ולא בירושלים. ואם יהיה, לא יזיקו כלום. כמו שכתוב במשנה בירושלים, לא מזיקים לא הנחש ולא עקרב. אבל בימים האלה, תשובה זה חשוב, צדקה זה חשוב, תפילה זה חשוב, זה עיקר העיקרים. הגמרא אומרת, במסכת ראש השנה, שבשבת לא תוקעים בשופר. למה לא תוקעים בשופר? הגמרא אמרה שמטלטל. אומרת הגמרא, מנה הנמלה, אמר בלוי בר לחמה, אמר בחמה בר חנינה, כתוב אחד אומר, שבתון זכרון תרועה, וכתוב אחד אומר, יום תרועה יהיה לכם, לקשיה, כאן ביום טוב שחל בשבת, כאן ביום טוב שחל להיות בחול. אומרת הגמרא, יש בתורה שני פסוקים, פסוק אחד כתוב בו, זכרון תרועה, שבתון זכרון תרועה. אז אם כתוב שבתון זכרון תרועה, זאת אומרת שרק מזכירים, פסוקים. הפסוק שאומר יום תרועה, זה אם יחול בחול, זה יום תרועה. והגמרא מקשה, אמר רבה וחיזה מדאורתא, רק גזירה היא, תקיעת שופר חוכמה ולא מלאכה, אלא אמר רבה מדאורתא משרה שרה, ורבנן הוא דגזור. כתוב בשולחן ערוך, שבשבת, שיחול בשבת, אז אנחנו אומרים בתפילה זכרון תרועה. ואם יחול בחול, אנחנו אומרים בתפילה יום תרועה. מה יעדיל? אדם מתבלבל ביום שבת, עומד להתפלל, וקרא את התפילה, ואמר אמר יום תרועה. לא אמר זכרון תרועה. או הפוך. ביום חול, במקום שיגיד יום תרועה, אמר זכרון תרועה. שינה. אז גם המשנה ברורה וגם כף החיים אמרו, אם אמר זכרון תרועה או בשבת אמר יום תרועה, אין מחזירים אותו, יצא ידי חובה. אומר שדה חמד במערכת ראש השנה בסימן ב', למה יצא ידי חובה? אם אתה אומר ביום שבת יום תרועה, זה לא יום תרועה. אתה ביום ראשון אומר, יום חול אותו אומר זכרון תרועה, זה לא זכרון תרועה. אומר הרב שדה חמד, ראשי אמר זכרון תרועה ולא תרועה ממש, אלא מקראות של תרועה יומרו. אומר, אחרי שהמסקנה של הגמרא, שמהדין תורה גם בשבת תוקעים, עד מה נעשה אנחנו בזכרון תרועה? כלומר, גם בשבת אתה תגיד זכרון תרועה, ואם תעית ואמרת בחול יום תרועה גם כזה מועיל. וגם ביום ראשון, אם אמרת זכרון תרועה, גם כן מועיל. אמר אחד המפרשים, למה מועיל? אנחנו בכל תקיעת שופר, אנחנו אומרים לזכור את העקדה, לזכור את האלו של יצחק אבינו, ואת השופר של אברהם אבינו, את האיל של אברהם אבינו. אז זה גם כן, ביום שבת אנחנו אומרים את הדבר הזה, וגם בחול אומרים זכרון תרועה, שיזכור את הדבר הזה. הגמרא אומרת,
שגמרא בברכות אומרת שאם אדם היו יושבים לאכול שלושה, אכלו ביחד שלושה, אז אחד מברך בקטע מזול בכל רב ובוציא את אחרים ידי חובה, זה זימון. אבל אם שניים אכלו ביחד, לא שלושה, אומרת הגמרא כך, שאמר אביי נקטנן, שניים שאכלו כאחד מצווה לחלק. כל אחד יברך בדו ברכת המזון. תנא נמי אחי, שניים שאכלו כאחד מצווה לחלק. במה דברים אמורים? כששניהם סופרים, אבל אחד סופר ואחד בור, סופר מברך ובור יוצא. אומרת הגמרא, מתי הם אומרים שניים אכלו ביחד, שניהם צריכים לברך? זה אם שניהם יודעים לברך. אבל אם אחד יודע לברך והשני עם הארץ לא יודע לברך, אז זה שאכל מברך ומוציא את השני ידי חובה. זה גמרא אחת. כלומר, אם לא עם הארץ, אז אני לא מוציא אותו ידי חובה. אותו דבר באוכל. אדם שתה מים, וחברו שתה מים. אז אם אתה יודע לברך והוא יודע לברך, תברך את הנפשות, הוא יברך נפשות. אבל אם הוא עם הארץ, אז תברך את הנפשות ותפתור אותו. אדם אכל שבעת המינים, תמרים. אכלתי שיעור, לא אכלתי שיעור. אז זה נקרא עם הארץ. קוראים לו שם עם הארץ. השני שאכל שיעור, אז הוא יברך ויכוון להוציא את השני ידי חובה. אבל אם השני אכל שיעור, תברך, אתה אכלת, אתה תברך. ברכה ראשונה או ברכה אחרונה. באה הגמרא ואומרת במסכת ראש השנה, תנה אהבה ברד רבי זרה. כל הברכות כולם, אף על פי שיצא מוציא. כל הברכות כולם, מתי ידי חובה, אני יכול להוציא אחרים ידי חובתם. חוץ מברכת הלחם וברכת היין. שאם לא יצא מוציא, ואם יצא אינו מוציא. אומר רש"י, אף על פי שיצא מוציא, שהרי כל ישראל ערבים זה לזה למצוות, אז אני יכול להוציא את השני ידי חובה. חוץ מברכת הלחם והיין, אומר רש"י, ושאר ברכת הפירות וריח, שאינה מחובה. מי אמר לך לאכול? מי אמר לך להריח? אלא שאסור לאדם ליהנות מן העולם הזה בלא ברכה. ובזה אין כאן ערבות שאינו חובה על האדם לא לתנא ולא לברך. אתה לא אוכל תמרים, לא יודע לברך ברכה אחרונה, אל תאכל ואל תברך. בערב ברכת הלחם של מצה, ברכת היין של קידוש, מהו? כיוון דחובה הוא מפיק לה או דילמה ברכה לב חובה היא. אדם בקידוש לא יודע לקדש, אדם בליל פתח לא יודע ברכת המצה, אז אני יכול להוציא אותו ידי חובה או לא יכול להוציא אותו ידי חובה? כלומר הוא לא בקי. תאמר, אתה מברך בורא פרי הגפן המוציא לחם מן הארץ, אתה מברך זה ברכת הנהנין, ואמרנו ברכת הנהנין, אם אדם יודע אתה מוציא אותו ידי חובה. הוא אומר, טוב, האדם הזה לא יודע, אבל הוא אכל, לא יאכל מצה, לא יקיים את המצווה. אומרת גם אתה שמה, כיד אמר רבא שכיוון בן רבפה הווה מקדש לאן, וכיוון אתה הריסה מדברה, הווה מקדש להו. אנחנו אומר, הנה עושים בקידוש, מקדשים ואוכלים, בסדר, קידוש, אני חייב, הוא חייב, הוא חייב מוציא את ידי חובה, בסדר גמור. אחרי שגמר לאכול, בא הריס שלו מהמדבר, מהעבודה, בא בלילה,
ואומר לו, אני קידוש, לא יודע לקדש. אז הגמרא אומרת שרפפי היה מקדש לו. אך חידשת ואכלת, מה אתה מקדש לו? המקל משמע, דבר שהוא חובה כמו קידוש, דבר שחובה כמו המוציא לחם מן הארץ של המוציא של מצה, או בקידוש של יין, שזה חובה, אז אתה יכול להוציא אותו ידי חובה, אף על פי שאתה כבר יצאת ידי חובה. וכתוב בשולחן ערוך בהלכות שבת, כתוב ככה בהלכות שבת, שאם אדם רוצה לקדש לאשתו, יש לו עליכם איזה אלמנה או אישה שלא יודעת לקדש, יכול אדם לקדש לאחרים אף על פי שאינו אוכל עמהם. דלדיד הוא הווה קידוש מקום סעודה, ואף אגב ברכת היין אינו יכול להוציא אחרים אם אינו נהנה עמהם. היי, ברכת הגפן הוא חובה לקידוש, כי קידוש היום דמה ויכול לציאם אף פי שאינו נהנה. והוא שאינם יודעים. למעדיים לא קידש לעצמו, יזהה לא יטעום כלום עמהם. שאסור לו לטעום עד שקידש מקום סעולה. אדם באמנו, היא לא יודעת לברך, לא יודעת לקדש. אז אדם יכול לבוא לקדש לה. לקדש לה ברור פרי הגפן, וקידוש של בקדש השבת, ויתן לה לשתות את הכוס מיץ ענבים. הוא לא ישתה. למה? אם ישתה עכשיו שיעור, ישתה חייב לשתות שיעור, הוא חייב לאכול עוגה, אז הוא כבר יצא ידי חובה. אם הוא כבר יצא ידי חובה, כשבוא הביתה, אם אשתו יודעת לקדש, איך הוא יקדש לה? היא תקדש. הלא אמנו, אני יכול לקדש לה, כי אם היא לא יודעת, או אם אני מוציא את עצמי, גם אני גם מוציא אותה. ואם האלמנה מקפידה, מה אתה מקדש, יושב בבית שלי ולא טועם, לא שזה כלום? אז הוא לא אמר, אני אקדש ואני אקווה לא לשאת את החובה, אסור לך לטעום, אסור לך לשתות. אז כתוב כאן בשולחן ערוך, והוא שלא יודעים, אבל אם יודעים, אתה לא יכול להוציא אותו ידי חובה. אומר הגאון מבינה, המקור זה מסכת ברכות דף ממה שהבאנו, שמצווה להחלק. זה בהלכות שבת. ובהלכות שבת, כותב המשנה ברורה בסימן רש עין גימל, הוא כותב שאם אדם מקדש להוציא אחרים ידי חובה, מה שאמרנו עכשיו, אז הוא כותב בסוף, והוא שאינם יודעים, שאם יודעים לקדש, יקדשו בעצמם, ואינו יכול להוציא אותם ידי חובה. והפרי חדש בסימן תו קוף פה חולק, ואומר, בכל גוונה יכול להוציאה ידי חובה. בין יודעים ולא יודעים. אבל בשולחן ערוך כתוב, רק אם לא יודעים. אומר הביאור ההלכה, עיין במשנה ברורה, ונראה לעניות דעתי, אומר המשנה ברורה, בדיעבד מוציא בכל גוונה. אפילו שהשני יודע את הברכה, בדיעבד אתה מוציא אותו ידי חובה. וכן כתבו האחרונים, ומה שכתב בבית יוסף צריך עיון גדול, ובסוף אומר, לא יוצא ידי חובה. על דעת הפרי חדש כאן, בסימן רש עין גימל ובסימן תף קוף פה, שאדם יכול להוציא את חובת השני, גם אם השני יודע. ועל זה באה עכשיו הלכה השנייה. הלכה השנייה בתף קוף פה, כתוב כך, כתוב בשולחן ערוך, קודם שיתקע, יברך לשמוע כל שופר, ויברך שהחיינו. יש מחלוקת אם מברכים לשמוע כל שופר או לתקוע בשופר. אז ההלכה היא, אנחנו מברכים לשמוע כל שופר. לא כמו שאחדים טועים ואומרים לשמוע בכל שופר.
אנחנו אומרים בתפילה השם בקול שופר, זה דבר אחר. אנחנו לא שומעים בקול שופר, אנחנו שומעים, המצווה היא לשמוע את קול השופר. אם אדם טעה וברך לתקוע שופר כמו שאומר רבנו תם, בדחובה יצא. אומר הרמה, ואין חילוק בין אם יברך לעצמו התוקע, או שכבר יצא ומברך להוציא אחרים, אף על פי כן התוקע מברך שתי ברכות. אומר רמה, לא, אתה תקעת, פללת, גמרת, יש מישהו חולה, לא מרגיש טוב, אתה הולך. אז כתוב בתרומת הדשן, מובא בבית יוסף, אם החולה הזה יודע לברך, הוא יברך. יברך שמוע כל שבר, יברך שחיה לו ותתקע לו אתה. אבל אם הוא לא יודע לברך, או שלא יכול לברך, נתין לך מה, אז אתה יכול לברך לו. אבל רמקות, ומרן בית יוסף הביא את זה, משם תרומת הדשן, אבל יוסיף, ולא ראיתי נוהגים כן. לא נוהגים, אלא התוקע הוא המברך. אבל בשולחן ערוך לא כתב את זה. ובשולחן ערוך, בהלכות קידוש ליל שבת, הביא משם הבהג, שאם השני יודע, אתה לא מוציא אותו ידי חובה. אבל רמה כתב, שנוהגים שמברך שתי ברכות. אומר מגן אברהם, שמה שכתוב שיכול לברך, זה מדובר שעם ארץ. לא, לא, לא באופן שהוא בקי ויודע לברך את הברכות כולם. אבל כותב, מנהג העולם להקל ולציאם, ולציאם בכל גוונה. אומר, מנהג העולם שתוקע מברך. כתוב במתי אפרים, קודם מדובר, אדם תוקע, תוקע לחברו, זה המחלוק, יברך או לא יברך. אבל אדם תקע בבית כנסת, בא בבית כנסת שנייה, רוצה לתקוע, להוציא אחרים מדי חובתם, בציבור, אז התוקע מברך. למה? שבציבור לא עושים הבדל בין ציבור לציבור, בין תקע או לא תקע, רק ביחיד. אבל מוסיף הרמה, מוסיף המשנה ברורה וכותב, ואלה שנוהגים שהתוקע מברך, אין למחות בידם. כי הוא עיקר מדינה. כמו שכתב, הפרי חדש והגרה. אומר, זה עיקר מדינה שיכול לברך. אומר לקו החיים, איפה זה עיקר מדינה? הנה רמרן חולק. הנה בעל הגדולות חולק, בג חולק. הנה גם הגאון בהלכות שבת הוא חולק. מביא כוחם מגמרא, מצווה להחלק. ושמה, שימו לב, שמה שניהם אכלו. אבל בגלל כתוב מצווה להחלק. כל שכן אם אחד לא אכל, איך יברך שאני אצוא את החירים מדי חובה? בא הגאון בשולחן ערוך של רבנו זלמן, אז הוא כותב שלדעתו שהשומע יברך אם יודע לברך. אם השומע יודע, הוא יברך. אז על כן, הדרך הטובה ביותר, אם אדם בא ותוקע לשני, לחברו, אז קודם כל, יכוון להוציא אותו ידי חובה. וגם יגיד, אם יש מישהו שכן, גם כדי מרגיש טוב ושומע קול שופר, אני גם עליו מכוון. השליח ציבור אומר, אני מכוון בתקעת שופר להוציא כל השומע את קולי. אבל אדם פרטי לא אומר את זה, יכוון בדבר הזה. והיה, אם הוא יודע לברך, שהחולה יברך. ואם החולה לא יודע לברך, או אין לו כוח לפתוח את פיו ולברך, או לא עליכם, מכניסים לו איזה מכשיר כזה בתוך הפה שלו, של אוכל, של ג'ונה, ולא יכול לבטא בשפתיים, אז התוקע יברך לו. מה שכתב הרב בעל משנה ברורה משם הגאון מבינה, אנחנו אמרנו שאין הוכחה מדבריו בדבר הזה כולו. הגמרא אומרת, זה ברכה לגברים, תכף נדבר עם הנשים. הגמרא אומרת,
במסכת הקדושין, כל מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות. אומרת הגמרא, היה פעם רב יוסף, היה, לא היה רואה, היה סגן יהור, היה בקע עצום. היה אומר, מי שאומר לי הלכה ששומא פטור מכל המצוות, אני ארקוד ואני אעשה יום טוב לחכמים. למה? אני פטור ואני עושה את המצווה. אחר כך בא חכם אמר לו, לא, גדול המצווה מעושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. אם אתה פטור ואתה עושה, אין לך יצר רע גדול. אבל אם אתה מצווה ואתה עושה, יש לך יצר רע גדול, יש לך שכר גדול. אמר, מי שיגיד לי ששומע חיה במצוות, אני אעשה יום טוב לרבנן. וככה, הלכה ששומע חיה בכל המצוות. הלשון, גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. הלשון הזה מחלוקת הרמב״ם והראש, מחלוקת מרן ומורם. אומר הרמב״ם, אישה פטורה מתקיעת שופר, למשל, דוגמה, או אישה פטורה מרשת בסוכה. איך היא תגיד ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע כל שופר? איפה קידש אותך? איפה ציווה אותך? פטורה. אם את עושה מצווה, אבל איפה ציווה אותך? אומר רבנו תם, אז מה, רב יוסף כששמע שהוא פטור מכל המצוות ושמח ורקד, אז הוא לא היה מברך? אומר רבנו תם, פירוש ככה, גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה, אבל ממי שאינו מצווה ועושה זה קטן. אחד גדול ואחד קטן. אחד המצווה הוא גדול. אחד הלא מצווה הוא קטן, אבל הוא מצווה, אבל קטן. ואז יכול לברך ברוך אתה השם, קטן, וציוונו. אומר השולחן ערוך, נפסקה הלכה בשולחן ערוך, שנשים פטורות מתקעת שופר, אבל קיבלו עליהם כחובה. ואישה יכולה לתקוע ומותר לתקוע לה. כי יש סברה, אתה איש, איך באת פה תתקע לאישה? היא פטורה. מה אתה לוקח את השופר ותוקע? שבות? אדם אחרי התפילה אתה לקח את שופר לתקוע. סתם, מה אתה תוקע? אסור לך. מוקצה יהיה לך שופר וגם שבות. אז איך אתה תוקע לאישה? כתוב שולחן ערוך, אף על פי כן, יכול לתקוע לה. שלא לומר שהיא פטורה וזה מוקצה, אלא יכול לתקוע לה וככה הלכה. שיכול לתקוע לה. לא רק זה, נכון שמובא בהגת אריה שאישה לא תתקע, מובא בספרו של הרב טוקרצ'ינסקי שאיש לא יתקע לאישה, מובא באחרונים שגם כן לא תתקע. אבל רמה כתב אחרת, המנהג שהנשים מברכות אחרים לא יברכו להם, אם כבר יצא. אם תוקעים רק לנשים, התוקע לא יכול לברך. מקודם אמרנו מחלוקת, אם האדם יודע לברך, אם אני מוציא אותו ידי חובה, ואני יכול לברך, לא יכול לברך. עכשיו הדין חדש, לאישה, גם רמה שכתב שאישה יכולה לברך, היא תברך, אבל האיש לא יכול לברך לה. למה שהם בציוונו? יש מי שאומר, ראשי אמר, למה אני יכול להוציא את זה שני ידי חובה? פני שאנחנו כל ישראל ערבים זה לזה. ואנשים, אנחנו לא ערבים מלהם, לא, לא, גם כן אנחנו ערבים. האדם ערב על אשתו, תקיים את כל המצוות כולה, והאדם ערב על כל הנשים היהודיות שבכל העולם שקיימו מצוות. אבל על פי כן, אומר רמה, שהיא תברך ולא האיש יברך. אומר המגן אברהם, הטוב ביותר, שאדם יקום בבוקר, ילך יתקע לאישה, הוא אדם לא יצא ידי חובה. אז הוא יברך ויוציא אותה ידי חובה. הנה שמעה ברכה ממנו. אומר מגן אברהם, אבל כתוב במהריל שאדם לא יתקע בבוקר מוקדם. היה פעם נהג שהיו בבוקר קמים מוקדם ותוקעים. מוקדם. היו תוקעים בשופר. למה? זה מצוות עשה דאורייתא? מה נחכה עד אמצע התפילה? נכון שהגויים
היו באים לבית כנסת הרומאים והיו שומרים שלא יתקעו בשופר. כמו המוסלמים, היו פחדו שאנחנו נתקע שופר בכותל המערבי. אמרו, אם אתם תוקעים בשופר, מי יודע מה, תביאו את המשיח. ובאמת, אנחנו, כל תקעת שופר מחרבת את המשיח. אז מה היו עושים היהודים? פללים, מוצאים ספר תורה. אז אומרים השומרים, תפללו, גמרו שחרית, גמרו ספר תורה, לא תקעו, הולכים השומרים. הולכים, נוקעים בשופר. זה לפי הפשט, לפי הקבלה, לפי הזוהר הקדוש, יש דרגות בתפילה. אתה מתפלל, קריאת שמע, עולה דרגה עמידה, עולה דרגה קורא בתורה, אז אתה מגיע לדרגה גבוהה שאתה יכול לתקוע בשופר. לדרגה של תקיעת שופר. אז כתוב ברמה של האיש לא יברך, רק היא תברך והבעלה או מישהו אחר יתקע לה. אומר, ועל כן יש אומרים שיתקע לה קודם שישמע תקעות בבית כנסת. איזה אדם מוכן לבוא ביום השנה, יתקע לאישה והוא יצא ידי חובה, איפה ברוב עמדת מלך, אנחנו עוד נגיע מה זה ברוב עמדת מלך, איפה ילך לו, הוא יצא ידי חובה לא בציבור. ועוד כתוב במעריש שלא יתקע אדם בשעות, בשלוש שעות ראשונות, שעד מפחד דיני. ועוד, אין כדאי לתקוע ביחידות, אלא יתקע אחר תקיעות בבית כנסת, והם יברכו לעצמם, או, ימצא צדיק כזה, יבוא לבית כנסת, וישמע תקיעות, ויכווין בדעתו שלא רוצה לתת ידי חובה. אחר כך יברך לה. בשביל מה כל זה? אומר הפרי חדש, לא מברכים, לא האישה ולא האיש. אומר כף החיים, כשאנחנו אומרים שאישה יכולה לברך, אומר, יש מחלוקת. אם כן יכולה לברך או לא יכולה לברך, טוב ביותר. קו החיים בסעיף קטן חבזיין, יש מדעה מרומש לא, שלא יברך, לא תברך האישה, ויש מי שאומר שלא יתקע לה. אז אומר, הדרך הטובה ביותר, המנהג של אנשים לבוא לבית כנסת, לשמוע ברכות והתקיעות מן התוקע, שמכוון להוציא את הציבור ידי חובתן, רק במקום אונס, כגון שהיא חולה או יולדת, אז המנהג להקל כדברי השולחן ערוך ודעימה, דהיינו, שלדעת השולחן ערוך תוקעים לה בלי ברכה, מותר לתקוע לה, ודעת הרמה תוקעים לה והיא מברכת, ואלה חולקים על הרמה תוקעים לה בלי ברכה. והטוב ביותר שהיא תבוא לבית כנסת. עכשיו, כשהיא באה לבית כנסת פעם ראשונה, אז תהיה חכמה האישה הזאת, תהיה פקחית. תגיד, אני באה לבית כנסת, אני לא מקבלת עליי את העול, את החיוב לשמוע שופר. לא מקבלת. אני יכולה לבוא, אני אבוא. לא יכולה, לא יכולה. אם לא כן, אם תבוא שלוש שנים, או תבוא פעם אחת, ותאמר, אני באה, לבית כנסת עכשיו, כל שנה אני אבוא בראש שנה, שמוע כל שופר, אז השנה הבאה חייבת לבוא, ואם היא מתעצלת או לא יכולה, בעיה של התרת נדרים, יעשו לה. ועוד דבר, כשתבוא לבית כנסת, אמר, אני לא מקבלת על את זה בחיוב, ואני רוצה לשמוע רק 30 קולות,
אנחנו תוקעים 101 קולות, גם הספרדים וגם האשכנזים. רק סדר התקיעות אנחנו עוד נאמר אותם, ובדין הדין בשבוע האחרון נביא לכאן תוקע מומחה ויעשה תקועות ספרדיות, תקועות אשכנזיות, תקועות תימניות, תקועות עיראקיות, והאורך של התקיעות יעשה, ושל השברים לפי ההלכה, לפי הדין. אז יעשו את כל, את כל הדברים האלה כולם. אז אדם שבא, תאמר, אני מתכוון רק 30 קולות. אנחנו נוהגים כדעת הארי הקדוש, אנחנו נוהגים בתקועות של מיושב 30 קולות, בלחש 30 קולות, בחזרה 30 קולות, 30 נהיה כמה? 90, בתתקבל עוד 10 קולות, הנה 100, ותרועה גדולה 101 קולות. אלה נוהגים, הנוהגים בארץ ישראל, גם האשכנזים נוהגים לתקוע 101 קולות. איך הם עושים? הם עושים 30 מיושב, 30 בחזרה, 30 אחרי עמידה, ו10 אחרי עלינו שבע, ואחר כך עוד הפעם, בין כולם תוקעים 101 קולות. היית אומר, אני לא מתכוונת לצאת את דחבה ב-101 קולות, אני מתכוונת 30 קולות. נפקמינה רוצה להחליף עם בעלה, בעלה נפלן מיין ראשון, מיין שני, ועד שיגמור מיין ראשון, עד שלך הביתה תפסיד, אתה בוא תשמע 30 קולות אחרים, וזה תצא את דחבה. ואם שומעת כל הקולות, תבוא עליה ברכת טוב. אבל כשאדם בא לחולה, או כשאדם בא לתקוע לאישה, הוא לא חייב לתקוע לו 100 קולות. 100 קולות תוקעים על סדר הברכות בעמידה. מספיק שיתקע לו 30 קולות. בזה יוצא ידו חובה של חיוב דאורייתא. השבוע זה ההילולה של בעל בן איש חי. זוכתות גם היום עליכם ועל כל עמו ישראל. והחודש באלול זה גם ההילולה של בעל זבחי צדק, רבו של בעל בן איש חי, רבו של בעל בן איש חי, רבי בן איש חי, היו קוראים לו סי, מורי, רבי. והיה נס ידוע שקברו אותו ואחר כך הוציאו אותו וראו אותו בשלימותו, לא היה בו שום רכבון, וכל הרופאים, כל הגויים עליהם אפלה ופלה. ותמיד כמה שהיה ענב בעל זבחי צדק, רבו של בן איש חי, היה שואלים אותו שאלות, היה אומר, כדאי לשאול גם את רבי יוסף חיים, את אותו. ותמיד היה שולח אליו שאלות, ובדין היו שולחים אליו שאלות, לענות את כל התשובות. שאלו אותו שאלות. בין השאלה שאלו אותו, יש לנו כלל בהלכה, כל אחד אלא מצא עביד, אלא מצא ומשווה שליח. זאת אומרת, אני יכול לומר לאדם, תעשה במקומי דבר מסוים. להניח תפילין, לא יכול להניח במקומי, זה מצווה שבגופי. אני יכול להגיד לאדם, תלך תקדש לי אישה. למשל. אבל אם אישה נשואה, אני אומר לאחד, תשמע, תקדש את האישה הזאת, כשתתגרש תקדש אותה, אתה עכשיו יכול לקדש אותה? לא יכול. אתה לא יכול, אתה לא יכול לעשות שליח. אם אתה יכול, אתה יכול לעשות שליח. לא יכול, אתה לא יכול לעשות שליח. דוגמה. אז הוא שואל שאלה. אין להחשות, קיים עלן, כל מיטד אלה מצא עביד איניש, למה מצא משווה שליח? אם כן הציבור לא בקין מתקוע, איך עושים שליח את התוקע? התוקע יודע לתקוע, אני לא יודע לתקוע. אז אני לא יכול לתקוע. איך אני עושה את השליח שיתקע במקומי? אז הוא אומר, תלמד, תלמד לתקוע. למה אתה לא למדת? אז זה לא נקרא אתה לא ראוי לתקוע. תלמד ותתקע. בלב אחי, אדם חייב ללמוד לתקוע. למה? יבוא המשיח ויקבע את, השנה הזאת שבא, שזה יובל. ואז כל יהודי ויהודי, כולם חייבים לתקוע בשופר. אין אחד בלי יוצא מן הכלל, אין אחד זמן שוקע. טוב, בכל אופן הוא תראה את התירוץ הזה, בכמה שאדם יכול ללמוד. עכשיו הייתה לו שאלה שנייה. הוא אומר כך, בהלל, בהלל, חזן מברך, בהלל השלם, ואדם רוצה לברך על ההלל, תברך. ברך. ותקרא הלל. בעומר.
החזל מברך על העומר, אנחנו לא מברכים העומר, אנחנו מברכים העומר, לא סומכים על החזן, אנחנו מברכים העומר. מה הדין בתקיעת שופר? התוקע תוקע ומוציא אותי לחובה. האם אני יכול לברך ברוך אתה השם אל כן מלך עלן משמוע כל שופר ושמע מה שתוקע תוקע? או נגיד, לא, אתה לא תוקע. אז הוא תוקע, הוא יברך. זה לא כמו הלל, זה לא כמו... אז אומר, יכול להיות שהוא, האדם המברך, לא יכוון לצאת ידו חובה בברכת השליח ציבור. הגם שגורע מעצמו מצוות ברוב עם, איך אני אברך? אין פה ברוב עם. אבל פי כן, המצווה הזאת, מצווה בעצמו לקיים אותה, עדיף. ומי נוהג ככה? לא נוהגים ככה. נוהגים שהשליח ציבור מברך, וכל הקהל עומד, שומע, ואחר השם. אז הוא שואל שאלה בעריכות, למה, איך הדין ואיך המנהג בדבר הזה. הוא הביא, הרב הביא, שביום הכיפורים, ליל כיפור, אז אחד קונה שיחיינו. נדרה, מברך שיחיינו. כל אחד ואחד יכול לברך שיחיינו. ואומרים, אדרבה, אם הקונה הזה פעם בא, פעם אחת בשנה בא, וקונה את הספר תורה ומברך שיחיינו, מי אמר שאני יוצא ידי חובה? מי אמר שמכוון אותי ידי חובה? מצרף למניין, אנחנו אומרים, מתירים להתפלל את העבריינים. כולם מתירים אותם להתפלל. אבל מי יכול לברך לצאת ידי חיינו? ועוד, אם היום, כמו שעושים בתי יום, בתי כנסיות, באים ומוכרים פתיחת האחד, מוכרים את הספרים, עליות, את הקניות של קנידה, שחיינו, את הספרים, ונהיה לילה ודאי, לילה רבנותה מיניה. אמרת לך, מברך שחיינו לקבל עליך את יום הכיפורים, גם אמר כבר כמה שעות מיום הכיפורים. אז הטוב ביותר הוא להקדים לברך שהחיינו. אז אישה מברכת בדקת נרות, שמברכת השנה שיחול ביום שני, אם המשגיע לא יבוא, אז תברך להדיק נר של יום הכיפורים, וברכת שהחיינו. קיבלה עליה כבר את יום הכיפורים. האדם יכול לבוא בית כנסת, יתעטף בתלית, יברך להתעטף ביום, יברך שהחיינו. על כלום, נתפוס סדור תפילה, יברך שהחיינו. ואחר כך יהיה לילה, לילה. לילה גם מה, אני כבר ברך שחיינו, קיבלתי עליי. ואם יכול להיות שיקנה את זה אדם מרשמיים, שיודע לכוון, ואם יכול להיות שימהרו במחירות ויגיעו לפני השקיעה, אז אדם מנחמה, ישמע שחיינו ברוב עם הדת מלך, זה דבר חשוב. השאלה היא בתקיעת שופר. אני יכול לברך, אני לא יכול לברך. אז הוא כותב הרב, ואומר, ודידנו מהריח נרו, כלומר רבי שבחיים עליו השלום, שלחו לו את השאלה, מה אתה אומר? כתב בזה לשונו, והיא כתעמה אחרינה בנדון דידן, דעדיף לשמוע ברכה מן התוקע, ולא דמה להבדלה והלל שמברך. למה? כי הנה מרן כתב בבית יוסף, בשם תרומת הדשן, שאם התוקע כבר יצא ידי חובה והוא תוקע לאחרים, אז מן הדין ראו שהשומע יברך ולא התוקע. אבל לא נוהגים כן. אז הוא הביא את הסברות למה לא נוהגים כן, והעריך בדבר הזה. אומר עוד דבר, בצדקה, אנחנו נותנים צדקה לעני, לא מברכים ברוך אתה השם, כמנוח עולם, שקדשנו, תו יצבנו לתת צדקה לעני, אנחנו לא מברכים. למה לא מברכים? אומר הרשב"א, מי אמר זה עני? מי אמר? אולי הוא עושה עצמו עני. אבל מהדין, אפילו אדם שהוא עשיר ועושה עצמו עני ומקבל נדבה, נותנים לו צדקה. למה? הוא עני בשכל. נותנים לו נדבה. אבל יש מי שאומר אחרת. למה לא אומרים, ברוך אתה השם, שקדשנו את עבודה לתת צדקה לעני? אמר, אם הוא ספרדי, אז הוא באמת צריך להגיד לי שם ייחוד.
יש לי מחוד קודשה ברוך הוא שכינתם, התחילו רחימו, רחימו, התחילו, הרי אני בא לקיים מצוות צדקה לעני, כמו שכתוב, נתון תתן לו, ועל ירעב אחד יתכה לו, לעשות נחלו, אז אין לו, צורת בוראינו, אומר, בסדר. ואם הוא חסיד, רוצה לקיים את המצווה, אגיד, איך אני אתן צדקה לעני, קודם כל, לך למקווה. למקווה, קיים מצווה, כלחתה, בסדר. ואם הוא לא חסיד, אם הרגע, אני צריך לקשור חגורה, להיות נהיקון, עד שקשור חגורה, עד שצריך למקווה, עד שאומר השם יחוד הוא ימות. כמו שקרה עם חוני המעגל. אמר, חכה, חכה, אני אבטח לך ואני אתן לך. עד שחכה, עד שזה אותו אדם מת. אמרו, לא תגיד ברוך, לא תגיד כלום. תתן, תתן מהר את הצדקה. יש מי שאומר פירוש אחר. אומר, יצר הרע מתגבר על האדם יום יום, שעה שעה, רגע רגע. הוא לא אכפת לו, הוא ארמי עובד אבי, הוא רמי גדול, שקרן גדול, תחבלן גדול, יש לו פרקטיקה גדולה, הוא אוהב להכשיל. מה אני באמת מגיע לתת לו? אוכל או כסף? אז בהתחלה אומר לו, יצר הרע לאדם הזה, יש לו כסף, הוא מרמה, הוא שקרן, סתם עושה עצמו עני, הוא מוסף, עשה פה, עשה פה, עזר, יש לו כסף. האדם מתגבר, לא, אני אתן. טוב, אמר אני אתן, אומר, טוב, תגיד לשם יחוד. תגיד לשם יחוד, ותגיד ברוך אתה השם. דע לך, כתוב בהלכה, אדם כשהוא אומר השם, אדנות, צריך לכוון אדון הכל, היה הווה ויהיה. כשהוא אומר אלוקינו, תקיפו בעל כוחות כל הכולם. עד שהוא אומר את זה, מקרר אותו, אתה לא מגיע לו כסף, לא מגיע לו כלום. אז האדם מתקרר, ברכה לבטלה, ואין כסף, ואני מפסיד. לכן, אתה עדיין בכוחך, תתן, נתון תתן, מהר תתן את הצדקה, לא תכניס לדברים האלה. אבל טעם כמו הרשב"א שלא תקנו, יש ברכות שלא תקנו עליהן מצוות, שלא תקנו עליהן ברכה. היה שאלה הקדוש, רש"ל. אז הוא היה תמיד לא מסכים עם כמה דברים שבזוהר. מה זה אתם יושבים בבוקר, מניחים תפילין מיושב ותפילין של ראש מעומד? לא, תניע תפילין שניהם, או מיושב או מעומד. יום אחד למד מסכת גמרא, אמר יעשה סיום מסכת. ויעשה סעודה גדולה ויברך. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהשמחה במעונו. אומר אין שמחה לקדוש ברוך הוא כמו שלומדים תורה. אמרו לו תראה, לא כתוב בספרי הקבלה שמברכים על סיום השמחה. אמר לא, אני לא שמח. מה זה שמחה בקדוש ברוך הוא, למה לא? אמרו תראה, כל כך שמחה גדולה לקדוש ברוך הוא בסיום השמחת, אז המצווה עולה לשמיים בלי הברכה. אמרו תעזבו אותי, אני אברך. טוב, עשו סעודה, הכינו סעודה, בערב, לבש בגדי שבת, לבוא, ונער בכל שמחה, בעל שהכין את האוכל, מת אמא שלו, ושלישים את אבי, והכל בבלגן, ואין, לא עשו את הסיום. אמר, ככה צודקים חכמי הקבלה. לכל מצווה תקנו ברכה. לא תקנו ברכה, אתה לא יכול לתקן ברכה. מה שתקנו, תקנו, ואתה לא יכול לחדש. בקיצור, הרב מעריך בדבר הזה. הוא אומר, יש ספרדים שנוהגים, בא אבי הבן, מביא את הילד, אז אומרים לו, תברך, להכניסו בביתו של אברהם אבינו. ואחר כך המוהל תברך על המילה. יש נוהגים אחרת. קודם כל, מכניסים את הילד לברית. המוהל מעל, ואחר כך אבי הבן מברך, ברוך אתה השם, מלכי מלך העולם, שכדי שם תבואנו להכניסו בביתו של אברהם אבינו. יש שני מנהגים. ודאי, אבי הבן שלנו, שעכשיו ציינת עליו, ידידנו היקר, ישראל פעלים בתורה ולתודה, ראש שבט המאירי, ירצון שיזכה להכניסו את הרך הנולד לבריתו, בעתו בזמנו ירתון, לגדלו לתורה, לחופה, מצוות ומעשים טובים, ויהיה חכם גדול, פיקח גדול, חכם גדול יותר מאביו. אז יש נוהגים לברך בהתחלה, נוהגים לברך באמצע. אומר, למה נוהגים לברך אחר כך? אולי אתה תברך, ברוך אתה השם, וכן שאלה להכניסו את ביתו של אברהם אבינו. המוהל יגיד, אני לא מעל, הולך. לא מעל, מה תעשה ברכה לבטלה? או המוהל יגיד לו, תשמע, אתה צריך לתת לי כסף. למשל,
ודקה אותו על כסף, יברח לו באמצע. לכן, תברך, אם תברך בהתחלה, אז תברך לבטלה, תברך אחר כך. וגם כאן בתקעת שופר. אתה תברך ברוך אתה השם, לכבך השם, אתה שמוע כל שופר. והתוקע יברח לך, מה תעשה ברכה לבטלה? אומר הרב על אבי נשחיין, תוקע יברח לך, איפה מצינו תוקע בורח? איפה מצינו כזה? איפה מצינו המוהל יברח באמצע? אין חשש ברכה כזאת. אם לא כן, אנחנו בקדושין, ואחרי ברוך אתה השם, את הברכות, מברכים אנחנו, תברח הכלה, מה תעשה? יברכה לבטלה? אלא אנחנו אומרים, הכלה, באה, מוכנה, גם זה התוקע הוא לא יברח, המוהל לא יברח, כן, למה לא אברך? בסוף הוא אמר, המסקנה שלו, תשובה ארוכה, בזה יש. וכתמה יש להקשות המנהג שלנו בעומר, שנוהגים שבתחלה יברכו הציבור, ואחר כך מברך החזן, למה לא סומכים על החזן? שני ספירה דכתוב וספרתם לכם. אז לדעתו, ספרתם לכם, גם הברכה יהיה לכם. ואחר כך אומר, ואין לנו אלא מנהג ישראל. לא תבלבלו את המוח שלנו. המנהג הוא שבהבדלה אתה עושה בבית הבדלה, בקידוש עושה בבית קידוש, בהליל אתה יכול לברך, בעומר אתה מברך. בתקיעת שופר המנהג הוא שהתוקע מברך, ככה המנהג וכך תמשיך ואל תעשה חידושים, ואל תעשה שינויים. זה המסקנה של, של, גם של בעל זבח צדק וגם של גאון הדור תורתנו בעל בן איש חי. אמרנו שבת, יחול בשבת, ורזכרתי כמה פעמים כשאנחנו אומרים יחול בשבת זה לפי הלוח שלנו היום. אבל אנחנו מאמינים בני מאמינים שברוך הוא יעזור לנו וישלח לנו משיח צדקנו, ישמע כל תפילתנו, ישמע כל הצעקות, כל הבכיות. וגם אלה החיילים שנסעו לחוץ לארץ והצילו כמה נפשות, יהודים, גויים, לא משנה, עשו קדוש השם להציל. הכל המציל נפש אחד, זה חשוב מאוד. אז יחשים יראה את צרת עם ישראל ויראה את המצוות שעושה בעצם בעיקר בחודש הזה, ובעיקר גם כן תשובה ותפילה ותזכה מעברים את רוע הגזרה, והגזרה הזאת שאנחנו נמצאים עדיין בלי מלכות בית דוד, בלי בית המקדש, ושכבו יבטל לנו את זה וישלח לנו משיח צדקנו בעגלת מקריב ואמרו אמן. ואז יכול להיות שבשבת לא יהיה ראש השנה, או יהיה יום אחר, או יקבע המשיח שתתקועו גם בשבת. נזכה לתקוע בשבת גם כן. יהיה רצון שתזכה לגאולה שלמה בעגלת מקריב ואמרו אמן. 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 יריב, בעזרת השם, יש לנו שואל אחד. השואל הוא מנקודת שידור חדשה בגן יבנה. אבי משה שמלה, בכבוד. קודם כל, רבי שושנה, השם ישמרכם וחייכם, כל נקודה חדשה זו תוספת קדושה ותוספת תורה ויראת שמיים, זה דבר חשוב מאוד. אנחנו מדברים כרגע על ליל ראש השנה, בין שבת בין חול. יש שלושה מנהגים. יש מנהג, מקדשים, אחרי הקידוש, יושבים ואוכלים את הסימנים. יש מנהג, אומרים, מה נאכל תמר עכשיו, יהיה מתוק, נאכל תפוח עם דבש, יהיה מתוק, לא נאכל לאכול אוכל. מה עושים? אחרי ברכת המזון, מביאים את, את הסימנים האלה. המנהג הטוב הוא לא כך, לא כמו הראשון, לא כמו השני. המנהג הטוב כך, מקדשים, מיד אחרי הקידוש,
הולכים ועושים נטילת ידיים ועושים המוציא על שתי כיכרות ולוקחים לחם הכי טעים לאדם, יבחר לו לחם הכי טעים לו ויקח את הלחם, יטבל אותו גם במלח וגם בסוכר ויחלק לכולם ויאכלו לפחות כזית מהלחם. ואז הדבר הזה פותר את האדם מהרבה בעיות. למשל, מי שלא נוהג כך, מביאים לו רוביה, אם זה אחרי ברכת המזון, תברך בורא פרי אדמה. מביאים לו קרה, לא הביאו לו רוביה מהאדמה. מביאים לו מה שמביאים, לא תהיה בעיה. אבל אם הוא ברך המוציא לחם מן הארץ, ואנחנו מדברים כרגע על הספרדים, אחר נגיע לאשכנזים, אז אין לו בעיה. למה? הפרי הראשון שהספרדים מברכים עליו זה תמר. לוקח אדם תמר ואומר ברוך אתה השם בורא פרי העץ, צדיק תמר יפרח. אדם לוקח תמר מתוק, תמר זה עץ גבוה, זה סימן טוב, תמר משבחה בו ארץ ישראל. לוקח תמר, מברך ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם בורא פרי העץ, ומכוון בזה לפתור כל העץ שיאכל. למה? לא, מי אוכל לחם עם תמר? לא אוכלים לחם עם תמר. אבל אם ייקח ריבה של תפוחי עץ ועושים אותה עם סוכר, הריבה אוכלים עם לחם. אז תקח את התפוח עץ הזה עם סוכר כמו ריבה, איך תברך על הבורא פרי העץ? אמרת המוציא? אתה צריך לקחת את זה לפני המוציא, תכנס לבעיות. על כן, גם אדם כזה שרוצה לרגיל עצמו לקחת את התפוח עץ בהתחלה, אז ייקח, ואמר ברך המוציא, ייקח תמר, יברך בורא פרי העץ, ורק בורא פרי העץ. אחר כך רוצה לקחת את התפוח, ייקח תפוח, יוכל וימי, ירצו, שאני שונה טובה ומתוקה. אבל לא יאמר כדבש. נוהגו לומר כדבש. אומר הרב על בן שחל, לא יגיד כדבש, למה? אם אדם אומר כדבש, דבש, אדם ייקח דבש, יאכל, יאכל דבש, דבש מצאת, יכול לדייק, כאנו. אתה דבר רב, תן לי שנה טובה כמו דבש. כמו דבש מספיק לך צנצנת אחת. זה הכל, לא יתן לך הרבה. אתה אומר שנה טובה מתוקה, ולי כדבש, אז מתוקה, מה אתה רוצה, יהיה לך ריבוי יותר מאשר הצנצנת הזאת. עכשיו, כשמגיע לרוביה, למשל דוגמה, או לוביה, או ברכתי המוציא, רוביה, או קרה, או סלקה, אוכלים כל השנה, כולה אוכלים. אני תמיד מזכיר את האמא של הרב שלום, מורן ורבן ראש הישיבה, גאון הרב ליבודה צדקה, האמא שלו הייתה בת אחותו של בעלה בן איש חי. היא הייתה חסידה גדולה, מקפידה הרבה. אז כל השנה כולה לא הייתה אוכלת סלקה. סלקה זה תרד. למה? לבדוק מתולעים קשה. אתה בליל ראש שנה צריך סלקה, והיא לא לוקחת סלק אדום. אתה מביאה סלקה, שונקת, שמה על השולחן, ואומרת, רצון שיסתלקו אויבינו ושונאינו, וזורקת את זה החוצה, מסלכת את הסלקה. עקר אמרה, גם בלי אכילה. ועל הסלקה ועל הרוביה ועל הקרה אין ברכת האדמה, למה? זה אוכלים את זה עם לחם, לתוך השעודה. אדם אוכל באמצע השעודה בשר, סלט, הוא לא מברך. אז גמרנו, אז לא, אין האדמה. אבל אותם האנשים שלא רגילים לאכול לוביה כל השנה כולה, רק לכבוד לילה לוקחים, שירבו זכויותינו. אז אלה, או אותם האנשים שעושים את הסימנים לפני המוציא, אז אלה לוקחים תמר, מברכים על הבורא פרי העץ ומכוונים לפתור כל התמר, כל העץ שבשולחן. לוקחים אבטיח, לוקחים בננה, לוקחים בוטן, לוקחים על הבורא פרי אדמה, ומכוונים לפתור את כל האדמה שעל השולחן. אבל אלה שנוהגים אחרי המוציא, לא רוצה לברך האדמה על בוטן, יברך. אין לנו שום בעיה. כל השנה כולה, יש אנשים, מה שהזכיר השואל, אחרי קידוש, משווים, לוקחים מעט ערק, חומוס, פולים, דגים, אוכלים. אלה צריכים מאוד מאוד להיזהר. מותר לך לאכול
מותר לך לברך על ה... בלי נטילה, שני נטילה על הדג שהכל יהיה בורא. מותר לך. מותר לך לברך על הצימוק או על או דבר אחר, העץ או אדמה. אבל עליך להיזהר לא לאכול שיעור. לא לאכול צימוק שלם, לא לאכול בוטר שלם, לא לאכול שיעור. למה? אם אתה אוכל שיעור נכנסת למחלוקת, תברך ברכה אחרונה או לא בטח ברכה אחרונה. שמה לך אתה בליל שבת, שבת שלום, לא שבת מחלוקת להיכנס לתוך כל הדברים האלה כולם. על כן, אדם רוצה לאכול, יאכל את זה אחרי האוכל, אחרי ברכת המזון. אחרי ברכת המזון, ייקח העט, האדמה, יברך שהכל על הדגים, ארק מצא, יצא יברך על שהכל על הבירה, ארק, אחרי ברכת המזון, אין כאן עניין של מוסיף במצוות. ומה שנוהגים לקחת את הדברים האלה בליל ראש השנה, זה סימנה, סימנה טובה, סימן טוב. לוקחים תפוח, לוקחים תמר, לוקחים רימון, מלאים מצוות, מתמלות. וגם לוקחים ראש, אבל אם אדם רוצה לקנות ראש כבש או אחד אחד של ראש כבש ומבקשים ממנו כסף ביוקר, מהקצב מנצל את זה, ויותר גרוע הוא שלצערנו הרב היום יש קצבים, אני לא אומר כל הקצבים, יש קצבים שאולי לוקחים את הראש של איזה בהמה וחותכים אותה, כשר, טרף, לא מעניין אותם. הולכים אותה, הם בוחרים, אומרים זה מהדרין, זה חלק, זה זה. למה אנשים מתנפלים על זה? לא יקנה. לא יקנה, אם זה ביוקר, או הקצב לא נאמן, לא יקנה. ואם הקצב יאמר בחיי ראשי, ישבע בחיי ראשו שזה חלק וזה כשר, יאמר לו, הראש שלך, אתה לחתוך אותו לחתוכות, אתה מסכים? אתה לא מסכים. איך אתה נשבע בחיי ראשך, שהוא עד שקר בערב ראש השנה? אם כן, לא יקנה ויגיד. איך יגיד? אומר בן ישחי, יגיד, יני, יני, לראש ולא לזנה, ייקח ראש תנגול, ייקח ראש של איזה פרי, יגיד, אומר, ולא יגיד, תזכור לנו עקדתו ואלות של יצחק אבינו בן אברהם אבינו עליו השלום. יש חכם אחד אומר, לא ככה. אתה תיקח ראש, תגיד, יהיה רצון שני, ראש ולא לזנב. גמרנו. אחר תגיד, בסור, תזכור לנו, אלו ועקדתו של יצחק אבינו בן אברהם אבינו עליו השלום. מה, אסור להגיד ככה? אסור להזכיר את זה, את העקדה של יצחק ואת העקדה של העוקד והנעקד, יכול לומר את זה. ואז יזכור, הוא יזכור לנו את העקדה שאברהם עקד, יצחק בנו, ואת העקדה של יצחק, ואת התקועות שופר אנחנו תוקעים, ויהיה רצון שנזכה לשמע תקע בשופר גדול לחירותנו, ונזכה לגולה שלמה בעגלת מכרים, ואמרו אמן. אמן.